פורים שמח, שלום, קוראים לי אלה ואני הרבה שנים מורה לאומנות בנתניה עכשיו, ותמיד אני עושה הרבה מסכות ודי קל ואני אוהבת לעשות מסכות מדף, לא לקנות, לא להשתמש בשבלונה, להכין מדף לבן ריק. עכשיו, תמיד יש ילדים, באומנם בנים, גם בנות לפעמים, שאוהבות לעשות מסכות קצת מפחידות. זה גולגולת, אבל יש פה כל מיני אפשרויות לעשות גם גולגולת שמח, ובמיוחד עכשיו, שיש לנו הרבה גם חולצות עם כל מיני, גם את התרבות הגותים, אפשר לחפש הרבה רעיונות איך לקשט את הגולגולת, ולעשות לא רק לבנים, הבנים זה המציאו חץ, אמרו אלה תעשי לנו חץ ברק, אז בסדר עשיתי חץ ברק, זה אפילו לא המצאה שלי, ילדים נתנו לי רעיון, וכל השאר זה בעצם הבסיס, מה אפשר, איך אפשר להמשיך. אז עכשיו אני רוצה לעשות קצת משהו אחר, ולקשט קצת בצורה אחרת, הכי חשוב לדעת לעשות צורת הגולגולת. בואו נתחיל, מתחילים, אנחנו צריכים דף A4 רגיל, אני עושה את זה מדף רגיל A4, רק שהוא קצת יותר קשיח, אפשר להגיד שזה בריסטול, קצת יותר קשיח מדף צילום. אז עכשיו, מקפלים באמצע, שיהיה מלבן ארוך, הנה, ומקפלים עוד פעם באמצע כדי שלדעת איפה אנחנו אחר כך יכולים לצייר עיניים. לא חזק מדי, פה מקום של עיניים. מסמנים זה בעיפרון, הנה, ולא לפחד לעשות די קרוב. ילדים תמיד עושים את הטעות, הם מציירים פה, באמצע. אז לא, יותר קרוב לדף קיפול, קרוב לפה. עכשיו, כבר אנחנו יכולים בעצם לגזור את העיניים, וכבר יהיה לנו מלבן עם העיניים. הנה, עשינו. עכשיו, אנחנו פותחים את זה. עכשיו תראו, אם זה למעלה, אנחנו מתכוונים שזה למעלה, אז אנחנו פשוט מעגלים את הפינה. עכשיו, פה, תראו מה עושים. יש לנו פה קו טיפול, הוא יעזור לנו לעשות צורה כמו חצי אגס כזה. הנה, אופס, כמו חצי אגס, צורה כזאת. זהו, זה הצורה, זה נגיד הבסיס שאנחנו עכשיו גוזרים, ואז יצא לנו צורת הגולגולת עכשיו. ואז אנחנו מתחילים להמשיך, מתחילים לצייר. אנחנו קודם כל נתכנן מה אנחנו רוצים. העיניים לא מתאימות לנו, נכון? אז לגולגולת יש צורת העיניים קצת בצורת יותר ריבועי. אז אנחנו נעשה פה מסביב את השחור הזה ריבועים. אם אנחנו נמלא את זה בשחור, תראו, זה כבר יהיה הרבה יותר דומה לגולגולת. הנה, עכשיו אנחנו לא רואים שיש פה חור של העיניים, וזה כבר יותר דומה לגולגולת. הנה, עשינו עין אחד, חור, עשינו חור אחד, ואז אנחנו נעשה חור שני. בעצם סביב חור שעשינו, מסביב שגזרנו את העין, אנחנו עוד מוסיפים כאלה חורים. הנה, פה קצת יותר בעדינות עשיתי, כי לא מיירתי. עכשיו, הנה. עכשיו, פה יש לנו קו קיפול באמצע, אז אנחנו נעשה כמעט צורת לב, ככה. הנה. ואז פה נעשה פה. עכשיו תראו, פה אני אעשה עכשיו בצורה קצת אחרת. אני אעשה ככה. כמו שאמרתי לכם, שלפעמים גם בנות אוהבות לעשות את זה, אז פה רק אני עושה קווים. אז בואו נעשה גולגולת שהבנות אוהבות. אז פה אני כבר מוסיפה קצת צבע, פה השתמשתי רק בשחור, פה אני מוסיפה צבע. אז אני עוד פעם עושה כאילו חור, כדי שיהיה תחושה של החור, אני כמובן צובעת את הצורה לב הפוך, נגיד, נכון? צורה של לב הפוך בשחור. ואז פה אני פשוט עושה קו. ואז אני מוסיף עכשיו שפתיים, כאילו שזה כבר איפור כזה, הנה, אופ. למרות שלא כולם רוצים, אבל לפעמים זה מאוד מעניין, ויש לנו הרבה צבירים כאלה, הנה. ואז נעבור בשחור, ככה, הנה. ואז פה כאילו תפירות, צלקת, תפירות, משהו כזה. עכשיו, אפשר להוסיף פה קווים אולי, אופ. אופ, או יפה. עכשיו גם פה אפשר קו. עכשיו יש לנו פה, בואו נחשוב איך לקשט את זה. קודם כל כמובן אפשר לעשות איזשהו פפיון, כי אמרתי לכם שזה, אנחנו נעשה גולגולת שבנות אוהבות. לא, זה קצר מדי. הנה זה יותר. אז זה נייר קרפ. אז אני עכשיו מקפלת, מסובבת,
ומדביקה פה, יהיה פפיון, יהיה גולגולת חמוד, חמודה, כן, ככה, אופס, יפה. עכשיו, אם יש מדביקות, אפשר להשתמש במדביקות. אם יש משהו אחר, אפשר להשתמש במשהו אחר. אני ממליצה לא להשתמש יותר מדי צבעים, אז זה אומר שנגיד, התחלנו עם השחור, אז להתחיל עם השחור. אפשר נגיד לעשות נקודות, בואי נעשה נקודות ככה. אני אקח תוש רגיל, כי זה לא עובד. הנה. אפשר גם לעשות כאילו סוג של איזשהו ציור כזה. כמו פרח. אפשר להוסיף גם אדום, אמרתי לכם, נכון? אז הנה, בואו נעשה פה נקודות בצבע אדום. עכשיו בואו נחשוב מה עוד אפשר להוסיף. פפיון, נעשה מסביב הפפיון ציור. ככה. הנה, צ'ק, צ'ק, ככה. עכשיו, אם יש מדביקות, כמובן אפשר להשתמש במדביקות. נגיד בצד הזה אני אעשה קצת מדביקות. לא להגזים עם הצבעים. הנה זה אדום, צהוב, אדום, שחור, והנה קצת אני עושה זהב. זהו, לא, לא יותר מזה. שזה גם יהיה סימטרי, זה גם מגניב כזה. שזה לא סימטרי. הנה, ככה. עכשיו, מה אפשר? אפשר צורת הטיפה, צורות טיפות להוסיף, נגיד ככה, ולמלא אותם בצבע שחור. אפשר לא. אז פה בעצם אפשר לפתוח גוגל ולעשות, לחפש איזשהו ציורים שאנחנו רוצים, אולי עם הפרחים, זה יוצא גולגולת לבנות. אז גם פה בא לי עכשיו, לא מנה. אי אפשר לעצור את זה, הנה עכשיו. גם בוא נעשה עוד אדום קצת. אין סוף לזה. הנה, קצת אדום, לא להגזים, קצת אדום. ככה. אז עכשיו מה שאני אוהבת לעשות, זה לעשות מסגרת. אז מסגרת בקו שחור כזה מסביב. לעשות מסגרת. עכשיו מה שנשאר לנו, לחשוב איך לחבר את זה לפנים. ילדים תמיד מאוד מאוד אוהבים שיהיה איזושהי גומייה. עכשיו בתקופה שלנו, הגומייה זה לא בעיה, כי אנחנו כולם מצוידים במסכות. אז יש לנו קודם כל שתי אופציות. מתי שלא היה מסכות, בתקופה לפני המסכות. אז הייתי משתמשת בשיפוט, שזה גם מאוד מעניין. הנה עכשיו ככה. יש לי שתי מסכות, זה לבנים, זה לבנות, נגיד ככה. אפשר לעשות ככה, לשים שיפוט עם השפיץ למעלה כדי שזה לא יהיה מסוכן, ופשוט עם סלוטייפ לחבר את זה. נגיד לשים פה סלוטייפ ועוד סלוטייפ. הנה. הנה, עכשיו זה מחובר לשיפוט, ככה. הנה, ככה זה, על השיפוט. אפשר מסכה, מסכה רגילה, שמים מסכה, ופה כמובן צריך מחלף מהדק, כדי שלהדק. עם דבק אני חושבת שזה קצת בעיה, אבל אפשר להדק את זה פשוט. לשדך, להדק. למרות שזה נכון להגיד את זה. מחלף, זהו. אז הנה, יש לנו גם ככה אופציה לשים. סיימתי. אז הנה. זה עשיתי לפני, כדי שיהיה לכם חשק לנסות גם במסכה המפחידה, נגיד כביכול, לא ממש מפחידה, קצת. וזה עשיתי עכשיו ביחד אתכם, וכמובן, רק צורה צריך לדעת לעשות. כל השאר אתם ממציאים, לא יודעת, ממה שיש לכם, איזשהו חומרים. אבל גם אם אין חומרים, יש רק שחור או רק עיפרון, מספריים כמובן צריך, אז אפשר לעשות. וגם יש לנו שתי אופציות, או עם מסכה, שאנחנו משתמשים יום יום, וזה עובד, הנה, זה עובד, וזה מחזיק מעמד, זה מצוין. או, כמו שבקרנבל בוונציה אנחנו שמים, מדברים, אז ככה גם אפשר לשחק. אז הנה, סיימנו, חג פורים שמח, דרך אגב זה גם מתאים לאלוהין, אז שזה קצת מפחיד. אז זהו, ישתפו את הסרטון שלי, תנסו. אני מאוד אשמח אם תכתבו לי, הצלחתם או לא. אולי משהו לא הסברתי ברור. אני מאוד אשמח להוסיף את ההסברים. להתראות.